אז מה שלומכם שם בבית חנון, שואלים בחממות בעוטף עזה. דיר בלק על חטאיר. יאללה, סלמת כחלה. זה לא ששכחו את הימים שלפני הקורונה. המיגון בקו הגבול נמשך במרץ. הקורונה ניצחה גם את חוף הים, בזיקים, ממש לא צפוף. אפילו בזיקים לא באים אנשים. כן. בנתיב העשרה מתמגנים. למה? כי יש כאן אוכלוסיית סיכון. הסיבה שאני לבוש ככה זה בשביל לשמור על הצמחים כרגע. בלי שום קשר לקורונה. והחוף באשקלון תענוג. מתקות זה משחק קלאסי לקורונה. המרחק נשמר. בדרכים על קורונה וצפון מערב הנגב. אז ישראל בלי שום ספק מפנימה את ההסגר. תראו חוף זיקים, בדרך כלל יש כאן הרבה מאוד אנשים, גולשים וכל שאר הדברים. עכשיו נטוש, ריק, אין אפילו אדם אחד כאן. ובכל זאת מצאנו כאן עוד חיים. בא לעבודה עם אבא, אה? מרין, בת 12, כיתה ו', היא אלופת החוף. יש לך קשר עם התלמידים ואחרים של הבית וזה? כן. איך? דרך הטלפון. היא גרה כאן עם המשפחה. אבא הוא השומר האחראי. אז מה אתה הולך לעשות עכשיו? אנחנו צריכים לסגור את השער. בגלל הרכבים שלא ייכנסו בכניסה הראשית, זה דרך המועצה וגם דרך משרד הבריאות. גן העדן המוכר של הגולשים כאן, נטול גולשים. סוג של הפתעה. כל עכשיו, השלווה כאן, חבל על הזמן. היינו בחוף, שאמר החוף כבר סגור, סגרו את כל הכניסות לחופים. האם לטייל בטבע הפתוח זה סיכון או פתרון? משפחות בורחות מהבית, למשל לאזור סמוך לנחל שקמה. אנחנו כבר שבוע וחצי מאז פורים. כן. משתגעים בבית, לא פשוט להיות בבית, להעביר את הזמן עם הילדים. אז ככה מנסים לשגור, לשבור שגרה. תקופה לא קלה. למה? תקופה לא קלה. אתה באף פעם תקופה לא קלה פה. אף פעם לא. נסענו לחממות בנתיב העשרה. זה חממה. חממה. תשמע, שייקה חם בחממה. אומרים שקורונה בחום, קשה לה. אומרים, אבל... לא מסתדרת. אתה יודע, כל מה שאומרים... לך תסמוך על הקורונה, אתה אומר. לא, לך תסמוך על האומרים. האומרים. עובדים כאן ב-50% תפוקה. המשווקים כמעט ולא באים, בהיעדר ביקוש לא מצליחים למלא מסעית. זה לא רק שלהחזיק מעמד. הרי העגבניה לא מעניין אותה קורונה. היא רוצה שתיתן לה מים ודשן ותטפל בה ותזרד אותה, כי אחרת לא תהיה לך עגבניה באיכות. אז תאר לך שאתה מחזיק את זה כדי להגיע לגובה הזה, משם עד לשם זה סיפור של חודש וחצי עבודה, ואני לא כותף את זה. מי ישלם את זה? אז הפתרון הוא עקירה. כל הירוק אדום היפה הזה ילך כנראה לפח. טוב, זה חממה שעקרת. שבוע שעבר סיימתי לעקור אותה. ברגע שהבנתי שתפסת מרובה לא תפסת, ואין לי סיכוי להשתלט על הכל, הייתי חייב... תאר לי כמה נזק יש לך. וואה. הרבה? במיליונים. כן? מיליונים. נו, ומה? זה סיפור של בין מיליון לשני מיליון שקל נזק. בחייך. כן. וכמו שמקובל בימינו, הפתרון המסוים לפחות תמון ברשתות. עם ישראל הוא המדהים. כן. יש אבל פה. לא, אין אבל. עם ישראל הוא המדהים, וכתבנו שאנחנו משקים חקלאים בעוטף. כן. ובואו נראה איך אנחנו יכולים לעזור אחד לשני, ואנחנו מוצפים בטלפונים, אנחנו לא צריכים לענות אפילו. פוסטים שמביאים הזמנות. ישראל קונה ישירות מהחקלאי. זה סוג של עזרה, נכון? סוג של, כמו שאת אומרת, ערבות הדדית. ואיך את בכלל עם המשפחה, אני לא יודע... כל בסדר, יש לי שני ילדים מדהימים שהם בבית והם מסתדרים, ואני חוזרת בסוף היום. והנה עוד מצוקה, גם היא לא חדשה, אבל מתעצמת בימים האלה, כוח העבודה מתאילנד שהולך ונחלש. יש כמה תאילנדים שיצאו ולא חזרו. יש תאילנדים שסיימו את החמש שנים שלהם, יצאו, והמחליפים שלהם לא חזרו. למי שדואג, הם ותיקים בארץ, ועובדים על פי הכלל המוכר, 2 מטרים הפרש. ובחממת הזרעים שלנו מספר לנו יואל על תופעה חדשה, תחרות פרועה על כוח העבודה התאילנדי.
אז יש הרבה כאלה שמנצלים את המצב, מרימים טלפון לתאילנדים, מציעים להם שכר יותר גבוה, והם פשוט... יש תחרות על העובד התאילנדי. יש תחרות על העובד התאילנדי, תחרות קשה. כן, מה אתה אומר? כן, ואז הם פשוט מאוד ממשיכים לעבוד במקום אחר, בלי ויזה. ומי הוא האויב מספר אחד של החקלאי הישראלי? אימת היבוא. זה פחד תמידי שמסתובב כאן באוויר. זה האבסורד הכי גדול. שמייבים ירקות מטורקיה, כן. אף אחד לא מפקח עליהם. אני אומר לך באחריות, יגידו לך שמפקחים זה שקר וכזב. הקורונה יכולה לנדוד על אותה עגבנייה, על אותו מלפפון, ולהגיע זה, ולהתנהג בדיוק כמו שאותו אזרח ישראלי היה בחול והביא את הקורונה, או תייר שהיה עם קורונה והביא אותו לישראל. אבל לא לדאוג, אמרתי להם, המדינה מבטיחה, היא תעזור. המדינה הציעה, ראית את שר האוצר עם לידו ראש הממשלה, אמרו שהם נותנים הלוואות בערבות מדינה, תוך 9 ימים בהליך פשוט וכו' וכו'. אני הגשתי בקשה כבר אתמול בכתב, ובואו נעקוב ביחד, נראה מתי אני אקבל אישור. זה לטלוויזיה ולשוב, תוך 9 ימים אצלכם. זה לא עובד ככה, לא עובד ככה. ובימים האלה, אנשים טובי לב שכמונו, הנה קצת פרסומת למוצר של עוטף עזה. תמר, יש 1,000 זנים של תמר. וויטני יש 1. טוב, אוכלים, אה? תאכל. זה לא, לחיים. לחיים. תגיד לי איך זה. תגיד לי איך זה. ככה אוכלים, אגב, שרי. ככה אוכלים. מכניסים, הנה, תלמדו גם כן איך אוכלים שרי. וואי, וואי. מכניסים לפה ושיתפוצץ. הזן הזה נקרא ארומטו. כן. הוא צריך להיות בגודל הזה. וואלה, אבל, לדעתי אבל, זה... אבל... כן, זה ארוחת ערב, אם אתה שואל. זה ארוחת, בוודאי. מלפון אחד. סלט למשפחה. מה, זה מתחום? מתחום, מתחום. נכון. עכשיו זה מראה 41 מעלות ופלוס אפילו. מה אתה אומר? אבל בוא נעשה סדר. זה החום פה בחממה, לא חום. תקשיבו, בסיור קורונה הזה שעשינו כאן בנתיב העשרה, למדתי דבר אחד שיכול לעזור להרבה מאוד אנשים. אל תיכנסו לחממה עם טרנינג. חם פה חבל על הזמן, בלי טרנינג. תבואו עם שבול קצר. ולקראת סיום, אולי כדי להתקרר, חזרנו לים באשקלון. יש קצת יותר אנשים, אבל בסך הכל באמת לא מעורר דאגה. אוויר פתוח, ים ענק, רגעים שקטים, חלום העתיד של כולנו.